ספר משנה תורה. ידוע על אחד מגדולי הדורות שהוא אמר לתלמידים שלו, לבנים שלו, ככה היה אומר לנו המשגיח בישיבה, הרב שלנגר, שמדי פעם לקרוא ספר דברים, בעיקר את שלושת הפרשיות הראשונות, דברים, ואת חנן, עקב, בעיקר אלה הפרשיות האלו מלאות מוסר. זה ספר משנה תורה, ספר שמשה רבנו דיבר לכל ישראל, והספר הזה מלא יראת שמיים. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף, בן פרן ובן תופל, ולבן וחסרות ודי זהב, רשי הקדוש מביא, לפי שהם דברי תוכחות, ומנה כאן את כל המקומות שהכעיסו לפני המקום בהם. לפי כך, סתם את הדברים והזכירם ברמז לפני כבודם של ישראל. שלמה המלך אומר, אל תוכח לץ, פן ישנאך, תוכח לחכם ויאבקה. לץ, אז באוזני כסיל אל תדבר כי יבוז לשכל מילך. הוא, וזה, מה אתה מדבר? אתה לא מדבר לעניין. הוא שותה גדול, מה אני לא מדבר לעניין? אתה לא לעניין, כל מה שאתה עושה זה לא לעניין. אבל מה לעשות? הוא כסיל, אז באוזני כסיל אל תדבר. עכשיו משה רבנו רוצה להוכיח, בשנת ה-40 רוצה להוכיח את עם ישראל. איך הוא יודע? אם הם יקבלו את התוכחה שלו, לא יקבלו את התוכחה שלו, אז הוא יתחיל לדבר ברמזים. אבל אם הם חכמים, וחכמים, אז הוכח לחכם, איך להוכיח אותם. אז אם אני מוכיח, הם יבינו לבד כבר את הרמזים, אני אדבר ברמז. אם הם כסילים, אז הם לא יבינו את הרמזים בכלל, הם לא יבינו שזה תוכחה. אז הוא יתחיל לדבר איתם בקודים, במדבר, בערבה, ורשי אומר, כל דבר, לא במדבר היו, אלא בערבות מואב. מהו במדבר? אלא בשביל מה שהכעיסו במדבר, שאמרו מאיתנו מותנו ביד השם, בערבה, בשביל הערבה שחטאו בבעל פעור, בערבות מואב, כל הדברים האלו זה רק בשביל שיבינו כאילו, אבל באמת כל הדברים האלו דברי תוכחה. יש פירוש מעניין שאומר אותו ישמח משה, כתוב בפרשת ראה, לא תעשו ככל אשר אנחנו עושים פה היום, איש כל הישר בעיניו, כי לא בתם עדעתה אל המנוחה ואל הנחלה, אשר השם אלוהיך נותן לך. אז הוא מפרש, היה אדם אחד שהלך ביער, טעה, והסתבך שם. אחרי כמה ימים שהוא מסובך שם, אז הוא מצא עוד מישהו. שואל אותו, תגיד לי, איך יוצאים מפה? אמר לו, תראה, איך יוצאים מפה? אני באמת לא יודע. אני גם כן מסובך כאן כמה ימים. אבל מה שכן אני יכול להועיל לך, זה שאני אגיד לך את כל המקומות שאני הלכתי וטעיתי בהם, ואז אנחנו לא נחזור על הטעות פעמיים. זה עוד לפחות יקצר לנו את הדרך. אז הוא מסביר, אומר, לא תעשון, משה רבנו אומר, לא תעשון ככל אשר אנחנו עושים פה היום, איש כל הישר בעיניו. ואתם יודעים למה לא? כי לא באתם עד עתה אל המנוחה ואל הנחלה אשר השם אלוקיך נותן לך. אז אם לא באתם עד עתה אל המנוחה ואל הנחלה, אז תבינו שלא עשיתם טוב. אז אל תמשיכו לעשות, לפחות אל תלכו בדרך המקולקלת הזאת. תחזרו בחזרה ו... תסמנו לעצמכם את כל המקומות שהלכתם ואתם יודעים שזה לא טוב, כאן לא הולכים, בזה לא נוגעים. אז הוא אומר, זה מה שכתוב, אלה הדברים אשר דיבר משה על כל ישראל בעבר הירדן, תדעו למה אנחנו נמצאים, כל ישראל, כל הדורות, עדיין נמצאים בגלויות, במדבר, בערבה, נמצאים והיה כערער בערבה ולא יראה, לא יראה טוב. כל הזמן אנחנו נמצאים עדיין, הגלות מתארכת, הגלות ככה, אז הוא אומר, בעבר הירדן במדבר בערבה, מול סוף, תדע לך, אנחנו נמצאים מול הסוף. אתה מסתכל על הבהמה, אז יש לה את הפנים ויש לה את הזנב שלה. אז הוא אומר, בן אדם שהוא נמצא, והפנים שלו כלפי הפנים של הבהמה, אז הוא הפנים שלו קדימה, לאיפה שהבהמה הולכת, הוא גם כן מכוון כלפיה, הוא ידע לכוון אותה. אבל בן אדם שהוא מכוון כנגד הסוף, זאת אומרת שהוא מסתכל בכלל אחורה, הבהמה דוהרת קדימה והוא מסתכל אחורה, אדוני, אתה בכלל לא מחז טוב, אתה לא בכיוון הנכון. אז הוא אומר, אתה יודע למה אנחנו עדיין במדבר, למה אנחנו עדיין בערבה? כי אנחנו מול הסוף, אנחנו לא מסתכלים בכיוון הנכון, אנחנו צריכים להסתכל טוב. אם אתה תכוון, תשנה את עצמך, אז אתה תלך באמת בצורה טובה. זה אומרים הרב ניצן היה אומר את המשל הזה כל שנה בחודש אלול. כתוב, יעזוב רשע דרכו ואיש אבן מחשבותיו. יעזוב רשע דרכו, זה כמו אדם שנוסע ברכבת, ואחרי שעה, שעה וחצי שהוא נוסע ברכבת, אז אתה אומר לו, תגיד, לאיפה אתה צריך לנסוע?
אומר לו, אני צריך לנסוע מתל אביב לבאר שבע. הוא כבר נמצא באשקלון, נמצא פה כבר בין. אומר לו, מה אתה... הוא צריך לנסוע מתל אביב לבאר שבע. אתה אומר לו, מה אתה נוסע מתל אביב לבאר שבע? הרכבת בכלל נוסע הצפונה. אז הוא, במקום לרדת ברציף הקרוב ולקחת רכבת אחרת, אז הוא אומר לו, טוב, אני אלך לשנה כיוון. במקום לשבת ככה, אז אני אשנה בצורה כזאת, אלך ככה. וזה יעזוב רשע דרכו. לא תשנה רק את הכיוון שלך, אלא איפה אני מסתכל, ימינה או שמאלה. עזוב את הדרך שלך. זה מוסר השכל גדול לבן אדם. חשבתי על זה היום. בן אדם לפעמים, איזה דבר מסוים שהוא כל כך רוצה, והוא מנסה, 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 מנסה. תבין באיזשהו שלב, תשמע, זה לא הולך ככה. תעשה חישוב מסלול מחדש, תבדוק אם אתה באמת בדרך הנכונה, תבדוק אם אתה פעלת טוב, תבדוק. אל תחצוב בקירות, אל תחצוב בטון. תלך, תראה אם זה באמת נכון מה שאתה עושה או לא. סיפר לי היום אחד מהרבנים בישיבה. אמר לי שיהודי אחד יהודי מבני ברק, כמדומני, היה צריך לעשות שיפוצים. היה לו חבר טוב שקראו לו, לא זוכר את השם, והוא זכר אותו מלפני שנים רבות שהוא איש שיפוצים, אבל כמה שנים טובות, זה מעל 10 שנים שהוא לא ראה אותו, אז הוא אמר, יעשה כמה הקשות בטלפון, והיום יש לך כל מיני התחברות לוואטסאפ או לזה, אנשים שמפרסמים את עצמם, אז אתה יכול לעלות עליו. בקיצור, הוא הגיע לשם הזה וצלצל אליו. הוא מצלצל, עכשיו היהודי הזה הוא יהודי בן 50. הוא מצלצל, מהעבר השני, אומר לו שלום, הגעתי לפלוני ופלוני, אומר לו כן. עכשיו אומר לו, זה היה נשמע לו קול של בן אדם צעיר. זה לא מסתדר לו. אז הוא החליט להמשיך את ההצגה. אז הוא אומר לו, תשמע, אני, אתה פלוני או פלוני שגר בראשון לציון? אומר לו, לא, אני גר באופקים. כתובת זו וזו? כן, אבל באופקים, לא בראשון. אז הוא אומר לו, תשמע, אנחנו מצלצלים אליך מי לא יודע מאיפה. אתה זכית בכרטיס טיסה לארצות הברית, עם $1,000 מתנות, מתנה, מה שתרצה, אתה יכול לקנות לעצמך. אז הוא מפרגן לו שם את המתנות שהוא זוכה, והוא שומע מהעבר השני שתיקה. בדרך כלל, כשבן אדם אתה מבשר לו מתנה, אז הוא, וואי, איזה יופי, מתי אתה מביא לי? לאיפה אני צריך לגשת? מה אני? שומע, כזה. אז הוא שואל אותה, תגיד לי, אני מצלצל אליך להגיד לך שיש מתנה ומשהו. אני לא שומע שאתה מתלהב, לא שומע כלום. אז הוא מספר לו, אותו אחד שם, שהוא מדבר איתו מעבר השני, שהוא בחור צעיר, והוא חצי הגוף שלו התחתון משותק, הוא נכה בשתי רגליים. אז הוא אמר לו, אם באמת אתה רוצה לעשות לי טובה, אני כבר 1.5 שנים מנהל מלחמה עם הביטוח לאומי, שיביאו לי איזה קלנועית, עם איזה משהו שאני אוכל להתנייד, ללכת לישיבה. אני לא יכול ללכת לישיבה, אני יום כן, 3 ימים לא הולך. וזה מאוד מצער אותי. כרטיס טיסה לארצות הברית, $1,000, לא מדבר אליי הרבה. אם באמת אתה רוצה לעשות לי טובה, תעשו לי תמורה. הוא הרגיש, כבר לא היה נעים לו להגיד שהכל בדיחה, מה מסכן בן אדם, אתה בדרך איתו על חשבונו. אז הוא סיים, אמר לו, טוב, אתה יודע מה, אנחנו נבדוק לך. נבדוק איך אפשר לעשות את ההמרה הזאת ונהיה איתך בקשר. כל טוב שלו, ניתק. הוא ניסה עוד פעם, הגיע לחבר שלו, אותו אחד, שהוא באמת, אותו הוא חיפש. דבר איתו, שלום, מה שלומך וזה, הרבה שנים לא דיברנו. אומר לו, תשמע, אני צלצלתי, סיפר לו את הבדיחה שהוא עשה לפני כן. אומר לו, תשמע, הסתבכת, זה לא יפה לעשות ככה, חשבון בן אדם. אומר לו, כמה עולה כזה דבר? 10,000 שקל. אומר לו, טוב, אתה יודע מה? חצי עליי, חצי עליך. בוא נלך, ניתן לו. אמר ועשה. שניהם קנו לאותו אחד, שמה, את הקלנועית הזאת היא מתרוממת, בדיוק כל מה שהוא צריך, הוא גר בקומת קרקע, הלך, זה, לפני כן אני שכחתי, שהחבר הזה אמר לו, מה אתה מתלהב? מי אמר בכלל שזה נכון? אמר לו, לא, זה היה נשמע רציני מאוד. אז החבר הזה אמר לו, אתה יודע מה? אני עובד בנתיבות, אני אקפוץ לאופקים, אני אבדוק אם זה נכון או לא. הלך, בדק, באמת ראה שזה נכון. ואז הם קנו לו לאותו אחד את הקלנועית הזאת, הוא היה שמח מאוד. זה אומר, תראה מה זה. אני 1.5 שנים עושה מלחמות עם ביטוח לאומי,
שיביאו לי את זה. יש לי ערימות של מסמכים עד התקרה, שאני צריך רופא זה, רופא זה, רופא זה, הכל, כל מה שאני צריך. מעולם לא חשבתי כזה דבר, שיצלצל אליי איזה בן אדם, שאני בכלל לא מכיר אותו, ומה פתאום יפול לו איזה ג'וק כזה בראש, שהוא יתבדר על חשבון מישהו אחר, ואיך זה שהוא יקיש טלפון שגוי? תראה שבן אדם עושה מלחמות, והוא הולך בדרך אחת, והוא כל הזמן חופר, פה, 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 ואתה לא יודע, אדוני, זה לא הדרך, זה לא הדרך. תתפלל, תקבל. אז הוא מספר אותו אחד, אותו בחור נכה, שהוא פשוט הבין שכל החישוב שלו לא טוב, ישב והתפלל. הוא אומר, אחרי שבוע של תפילות שהוא התפלל כמו שצריך, הוא מקבל את השיחת טלפון הזה. תראה מה בהפטרה אנחנו קוראים, ידע שור קונהו וחמור יבוס בעליו, עמי לא ידע, ישראל לא יתבונן. אומר החידה, מרן החידה אומר, ידע שור קונהו, אז הוא מביא את המעשה שהיה בהר הכרמל. כתוב שמה שכשהביאו נביאי הבעל, הביאו את השור, שור לעבודה זרה, והיה שור שהוא מיועד להקריב אותו על מזבח השם. אז אליהו אמר להם לפני כן, חבוד, לכו אתם, תקריבו את השור לעבודה זרה. כתוב שהוא רבץ, המדרש בפרשת פנחס מביא, שהוא רבץ, הוא לא רצה לקום בכלל. השור. השור. והגמרא אומרת, המדרש מביא שם, 850 נביאי הבעל ניסו לדחוף אותו ולא יכלו. שור. 850 נביאי הבעל. זאת אומרת, לא יודע איך יש מקום ל-850. אולי הם עשו בתורנות, כאלה שהתחלפו, אבל אולי... אחד אוכף את השני, לא הצליחו לדחוף את השור. בא אליהו ולחש לו בעל. היה להם כמיהה לעבוד עבוד הזרה. כן, אבל תראה כנגד זה את הרצון של השור לקדש את שם השם. לא קם. שור בהמה. אליהו בא ולחש לו באוזן, אמר לו, תדע לך, כמו שהשור השני מקדש את שם השם, גם אתה מקדש את שם השם. לך. ואז הוא קם והלך, תראה בכמה מילים הלך. גם המעשה הידוע, מה שמורה במדרש, שהיה גוי אחד, שהיה חסיד, שהיה חורש עם השור, והגיע השבת, לא היה חורש. לימים ירד מנכסיו, מכר את השור לגוי. שישה ימים חרש לו, הגיע השבת, הוא לא חורש. הגוי צעק על הבעל היהודי בשבת, תתבייש לך, מה אתה מוכר לי פה? איזה בהמה מחושפת, לא רוצה לעבוד לי. בא יהודי לשור, אמר לו, עד היום היית שלי, מהיום אתה כבר לא שלי. קם וחרש. אמר לו, הגוי, תגיד לי, מה זה, מעשה כשפים? מה זה הוקוס פוקוס, כמה מילים אתה אומר לו? אמר לו, לא, לנו יש שבת. למען ינוח שורך וחמורך, גם השור שבת. אבל עכשיו אמרתי לו שהוא לא ברשותי. חזר בתשובה ונהיה חכם גדול. הגמרא ביומה מביאה רבי יוחנן בן תורתא. אומרים שזה החכם הזה. רבי יוחנן בן תורתא זה הגר שהתגייר מחמת המעשה. לכן הוא נקרא בן תורתא. תורתא מלשון שור. אז אומר החידה, ידע שור קונהו. ידע שור קונהו. השור יודע את קונהו. אבל מה זה וחמור יבוס בעליו? מה זה וחמור יבוס בעליו? החמור יודע איפה היבוס. כל בן אדם יודע, כל ילד יודע שהאיגלו והארטיק נמצא במקפיא. גם אני יודע שהאוכל נמצא במקום זה וזה. מה אתה רוצה להגיד בזה והחמור יבוס בעליו? חמור יבוס בעליו, אומר החידה, החמור כשהוא קם בבוקר הוא לא דואג מאיפה יבוא לי יבוס. למה זה כאב ראש שלי? בעל הבית צריך לדאוג. אני לא צריך לדאוג בכלל, זה לא בעיה שלי. החמור יבוס בעליו, החמור תמיד יודע, יש לי בעלים. מעולם לא הייתה לו דאגת פרנסה. אומר, וזה ישראל לא ידע מי לא יתבונן. זה הם היו צריכים להתבונן. תדע לך, של מה אתה דואג? למה אתה דואג? אני זוכר שלפני כמה חודשים נסעתי בתוך אשדוד. אז לקחתי איתי איזה יהודי שהיה צריך טרמפ. אז הוא אמר לי, אני זוכר שפתחו את שפע השוק. יש שם באשדוד צחניה של חסידי גור. הפינה. והרבה חרדים באים לקנות שם. שם זה אין קנייה מעורמת. יש ימים לגברים, ימים לנשים. זה שעות מיוחדות. שעות לגברים, שעות לנשים. ואמא שצריך חלב לתינוק והבעלה לנצח? שעות לנצח. שתלך לשפע השוק, תלך למקומות אחרים. שם ככה זה. טוב, שעות של צחניה. אז הוא אמר לי, אני זוכר את הצחניה כפתחו את את ויקטורי ליד, או מחסני השוק. אז כמה הם דאגו, כמה הם פחדו. וואי, זה יגנבו לנו קליינטים, ילכו לנו עכשיו לקוחות. ואומרת, הנה תראה, שנים עברו, ויקטורי הספיק להיפתח ולהיסגר, והם נשארו. אז אמרתי לו, אני זוכר,
שפעם אחת אבן נזר אמר ש יושב לו בעל הבית עם שק של פירורי לחם, שק של לחם ישן, לחם יבש, והוא יושב ומפורר, מפורר וזורק לתרנגולים, זורק ליונים, ואז אתה רואה לפעמים היונים מתעצבנות אחת על השנייה, מעיפה אחת את השנייה עם הכנף שלה, זוזי, זה שלי, זוזי, זה שלי. ובעל הבית יושב שם וצוחק, אלה יונה שכמותך, מה את מפחדת? יש לי פה שק של לחם. מה את דואגת בכלל? מה את רבה על עוד איזה פירור לחם? מה זה פירור לחם לעומת כל מה שיש לי פה? ככה יושב בשמיים משחק, הקדוש ברוך הוא יושב למעלה וצוחק. מה אתה דואג? מה אתה עושה חשבון? ילקח לי, עשה לי, יש לי פה שקים, יש לי פה מחסנים. זה חמור אבוס בעליו, החמור יודע שהתפקיד של האבוס זה לא דאגה שלי, זה הדאגה של הבעלים. וזה ישראל לא ידע מי לא התבונן. הגאון הנציב היה אומר, המשנה אומרת בסוף מסכת קידושין, זה גמרא שם, מעולם לא ראיתי ארי סבל, צבי קייץ, ארי סבל, שועל חנווני. למה? מה הרעיון שבזה? אז הוא אומר, השועל, הצבי, יש לו תכונה כזאת שהוא ישן עם עין אחת, עין אחת פתוחה, עין אחת סגורה. זה באמת דודי לצבי. זאת אומרת שהצבי, אם יש לו תכונה כזאת, אז מתאים מאוד שהצבי יהיה שומר של תאנים. שמים את התאנים, צריך שמירה. 24 שעות אתה צריך הבטחה, קח לך צבי שומר. הרי הצבי גם כשהוא ישן הוא פתוח, עין שלו אחת פתוחה. אז קח לך, הנה הוא יכול, תראה, תפקיד מצוין בשבילו. או הרי, תראה איזה גבורה יש לו, והוא התפקיד שלו שהוא יכול להתפרנס, הוא יהיה סבל, הוא יעשה את הפרנסה שלו, יופי. או השועל עם העורמה שלו יכול לקרוף הון רב. ומעולם לא ראיתי צבי קייץ, ארי סבל, שועל חלבני. זאת אומרת שתראה, הנה, יש לכל אחד את התכונות שהוא יכל להרוויח איתם הרבה מאוד כסף, יכל להרוויח איתם הרבה פרנסה. ולא זה, לא, לא זה, לא זה ולא זה. אלא הקדוש ברוך הוא מסדר לו את הכל. אז אתה תדע לך שגם אם אתה יש לך את התכונות שאתה יכול לעשות את זה ואתה יכול לעשות את זה ואתה יכול לעשות את זה, זה לא זה. זה לא, ההשתדלות שלך לא היא זה שתביא לך את הישועה, ההשתדלות שלך זה התפילה. תתפלל טוב, תפתח מהקדוש ברוך הוא, ותחו בהשם עדי עד, כי ביה השם צור עולמים. זהו, המוסר השכל שאנחנו יכולים ללמוד, יש עוד הרבה מה לדבר בפרשה, אבל הזמן, עת הזמיר הגיע. אבל זה המוסר השכל שאנחנו יכולים לדעת, ונזכה בעזרת השם. היום הזה, שבת חזון, שבת גדולה מאוד, מובא בספרי החסידות, שבת חזון היא שבת גדולה. ובפרט עם חל וזה תשעה באב. החתם סופר אומר שיום תשעה באב קרא עליי מועד. יום תשעה באב נקרא מועד. אחרי הכל. למה? כי עשינו סולחה עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא גבה מאיתנו, שילמנו. זה כמו שבן אדם היה לו משפט, שילם את הכנס, זהו, מהיום אנחנו ידידים. היה לנו כנס כבד שהיינו צריכים לשלם את בית המקדש עם כל הקורבנות הגדולים ששילמנו. אבל הקדוש ברוך הוא שפך חמתו על העצים והאבנים ולא שפך חמתו על עם ישראל. אז אחרי הכל, יש לנו כאן שמחה במובן ולא, ולכן לא אומרים את החנון ביום תשעה באב, כי היום הזה הוא נקרא מועד. היה אנחנו עשינו שלום עם הקדוש ברוך הוא. נזכה בעזרת השם למה שמובא בסוף מגילת איכה. שיבנו אדוני אליך ונשובה, הדשם אינו כקדם. נזכה אולי עוד השנה בעזרת השם לבניין בית המקדש, שיבנה במהרה בימינו. אמן.